אם נתחיל מהצד הפלסטיני, יש לך פירמידה של 6 טלטליות למרגלות המסלעה. ואם תשימו לב טוב, תראו, היא נראית כמו זו, פה דרך אגב. תפקידה אחד, למנוע כניסה של תמימים לתוך המרחב הזה. אחרי שמנענו את הכניסה של התמימים, עשינו פתרון להגנה בפני רכב. זאת אומרת, אף רכב מסוג 4x4 לא יכול להיכנס לתוך המכשול. אז או זה מסלעה כמו שראינו, או שזה תעלה עמוקה מאוד, או שכל פתרון אחר שאנחנו ניצלנו את הטופוגרפיה לטובת הנושא הזה. לאחר מכן אנחנו רואים את הגדר האינטגרטיבית שכשנעמוד עוד מעט נסביר לכם עליה. זו גדר שנותנת אינדיקציה, נגיעה בה, ניסיון לשחק איתה או כל דרך אחרת שהיא, יוצרת אינדיקציה במרכזי בקרה מיוחדים. היא לא מחשמלת, היא לא הורגת, היא רק יוצרת אינדיקציה. הגדר הזו גובה יותר מ3 מטר. היא כולה אינדיקטיבית, עם מספר פתרונות טכנולוגיים שיאפשרו לנטר ולדעת שמישהו נגע בגדר, ניסה לחתוך אותה, ניסה לעבור אותה וכדומה, ולהביא את זה למרכז בקרה שיודע להביא כוחות בזמן מהיר לטפל בחודר כזה. יש לנו גדר מרובעת שעליה יש סנסורים שיודעים לעשות סוג מסוים של הטכנולוגיות שאנחנו רוצים. למעלה יש לנו סנסורים מסוג אחר שמוטמעים בתוך העמוד הזה, מכוסים בתוך העמוד הזה, ויודעים לעשות פעילות אחרת שאנחנו רוצים. אתם רואים שיש גם אלמנט ניצב שאמור להקשות על החודר. כל זה מייצר אינדיקציה במרכזי הבקרה.